יאללה, בוקר טוב חברים. הנה רואי התותח. יאללה מוכנים? יאללה מוכנים? כן, כיף נורא, איזה יופי, אמרו לדבר יותר בקטע של הנהיזה, בנסיעה. על מה אני אדבר, חברים? על מה? על מה? על מה לפקוד הייתי לדבר, אבל הכל טוב. רק מה, תירשמו לערוץ. תירשמו לערוץ. חשוב מאוד שתירשמו לערוץ. מה אתה פעם? את מה? בוא! אין משהו פה, זה הבניין. זה הבניין, ויאללה. מפה, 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 כן. איזה כיף שיוצך. שיוצך.
כיף חבר'ה, איזה גלוי. כבר קמנו בחבר'ה, אני לא אמרתי כבר קמנו כבר לבוקר אנחנו בואו נגיע לזה כן, כן, כן איזה נפים מדהים הוא קצת חלש. בלי סוללה לא הטנתי מאתמול, מהטיול בבית שמן, ולא נגמר. אני בלי סוללה בנותן כזה, כאילו סתם לראות. לא נגמר. מה קורה? יאללה. אני רוצה זאת יהיו אני ורואי לבד מה זה שהוא מסלול כזה אקסטרים ויתוק בגז אם אני רואה שתינו כולי נפים מקום יפה לאללה אחי
איזשהו מקום יפה כזה, אתה יודע. בוא, יאללה. בוא, צילת קפה? כן. יאללה. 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 דקה. חבר'ה, עצרנו לקפה בקיצור ונמשיך הלאה. טוב חבר'ה, ככה הסתיים הטיול של הגשם הראשון. סלמתק אחי. סלמתק, תסלמידק. תודה רבה. תודה רבה, אחלה טיול. תסלם, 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 יזלם.
טיסלם, טיסלם, הגענו, בשלום.